ובכן, המדינה רצתה לעשות קורס למורי דרך ולהכשיר גם חרדים שאנחנו יודעים שרוצים לשלב אותם בשוק התעסוקה, והוגשה עתירה על ידי שדולת הנשים, ובית המשפט קבע שההפרדה המגדרית היא אפליה, שבמקרה הזה של מורי דרך חרדים אין שום הצדקה לעניין הזה, המדינה... צריך להוציא מכרז חדש, בלי הפרדה. המדינה יורה לעצמה ברגל בכל הסיפור הזה. יש פה ניסיון של שנים מול המנהיגות החרדית, מול הציבור החרדי, שהם השתלבו בתעסוקה, בעבודה, באקדמיה, ובאמת יהיו חלק מהחברה הישראלית בכל דבר ועניין. אני שואל רק מה השלב הבא. יפנו לבגץ ויאסרו בתי ספר שמלמדים בנים בנפרד ובנות בנפרד, את כל הבתי ספר הדתיים והחרדים. הרי זה השלב הבא, הרי מה זה שונה? למה המדינה יכול... מחר יהיה בגץ, אגב, זה אחלה רעיון לבגץ. לפנות לבגץ שהמדינה לא יכולה לממן מוסדות ציבור שעושים הפרדה מגדרית של בנים ונפרד. ובגץ כזה, אני אומר לך, על פניו, המדינה תגיד, כן, זה נורא ואיום. אם יש אוכלוסייה שמופלט בבתי המשפט תדיר, יותר מהערבים, יותר מכל אחד אחר מהאתיופים, זה החרדים. פסק דין בית שמש, שפסל את הבחירות בבית שמש, הוא פסק דין מרושע, מופרך, שערורייתי, שקרי. עובדה שבבחירות אחרי זה בבית שמש ישר הוא קיבל 90%. אותו דבר זה זה. בא כבוד השופט עודד שחם, שזכור לי מפסיקות קודמות שלו בשלום, עד כמה שאני יודע, לפי דעתי, את יודעת, הוא ליברל פרוגרסיבי כזה, ונתן את ההחלטה הזאת. עכשיו, מה הבעיה? הרי יש הרבה קורסים של מורי דרך. כן. יש 90 קורסים, אני אתרסים בשנה, של מורי דרך גם וגם. 100. אז אסור לחרדים לעשות לבד. מה זה אני מקווה אחד? מה זה אני מקווה שההחלטה הזאת? כי יש גם ערכים, תמיד הם עוברים לדבר על ערכים מתנגשים. אז יש פה, מצד שני, פה מתנגש הערך של... יכול להיות. כל הזמן אתם בוחרים שהחרדים לא עובדים. בתי המשפט במדינת ישראל נגועים באנטישמיות, לא כולם כלפי המגזר החרדי. לא, לא, יש לי הרגע. באנטישמיות נקודה. הם שונאים יהודים. רגע, לא, לא, לא. לא, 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 בואו נסנה גויים כרגע בצורה מאורגנת. אני בדקתי, ראיתי ששדולת הנשים מגישה את התלונה הזאת, ואז הלכתי לראות מי מקורות המימון של שדולת הנשים כמובן. אז אתם תשמחו לדעת שהקרן החדשה כבר בשנים האחרונות לא מממנת אותה. במקום זה יש לנו את הקליניקות המשפטיות של אוניברסיטת תל אביב, שזה קרן פרויד. כן, שזה סוג של שותפות עם זה. וחוץ מזה, מי שחושב שזה רק קרנות, מי שמעורב בזה מממן את שדולת הנשים, זה שוב, זה סוכן זר שמחרחר לנו את הקורס מדריכי תיירים של חרדים. שגרירות ארצות הברית, האיחוד האירופי, קרן קונרד אדנאואר, שזאת קרן לאימון עם ממשלת גרמניה, יושבות ממשלות זרות ומדינות זרות, והן מתערבות בהחלטה של משרד התיירות לעשות קורס מדריכי תיירים חרדים. מה זה הדבר הזה? למה יש להם זכות עמידה? כן, איתמר. דינה זלמן, תגיד. אני חושב שיש כאן אפליה של... של קהלים שרוצים לבוא בנפרד. אני רוצה לבוא בנפרד, אני רוצה או גבר שתדריך אותי או אישה. יש כאן אפליה שלהם, אבל אני רוצה להוסיף על מה שאתה אומר. תראי, העתירה הזאת, זה אומר שמישהו בא, ישב על כל הקורסים שממשלת ישראל מציעה, מצא איזה מורה דרך, והלכה לזה, זה פשוט מזעזע, וזה באמת כמו שיציק אמר.